שבוע הבא זה ויה ריאל מצד אחד וארסנל מצד שני, ואחר כך נראה את ברצלונה מילאן. ועכשיו הכדור הזה טוב, ואיזה שער יפה של בוקסנבוים, שער יפה. הנה אמרתי לך ששווה לחכות, כי לפעמים קורים דברים יפים מאוד בכדורגל, כמו עכשיו שער בכדור ראשון ובעיטה בלי לעצור, נאה מאוד. 1-0 לפתח תקווה, עומר בוקסנבוים, שער ראשון העונה, וזה יפה ששער ראשון נופל ככה. זהו סלמי שמכין את כדור הרוחב אחרי מהלך טוב אל הקו, מציע למסור את הכדור, ובוקסנבוים מגיע עם רגל ימין, שם אותו בפנים. חלשה מאוד, קבוצה חלשה מאוד, איטית, כבדה. הנה פיטו, הנה פיטו, איזה סללום של פיטו, וגם בעיטה יפה. איזו התקפה יפה של אדון פיטו, לבד לגמרי, אדון דייגו ארמנדו פיטו. יפה. והכדור בינתיים של ארז אליאב, פותח שמאלה ומוסר את הכדור הזה יפה, חסן מקפיץ והכדור בפנים. זהו שער. למי ניתן אותו? ניתן אותו לסלמי שנוגע אחרון. 2-0 להפועל פתח תקווה בהתקפה מתפרצת. עוד מעט נראה איך קורה הברוך הזה לסכנין. זה לא דגל לבן, זה שיירת דגלים. בניגוד לכל מה שקורה במחצית השנייה, סכנין סופגת את השער השני, וכנראה שפה היה יפה מצד סלמי, היה נותן לחסן את הכדור הזה, לא? מה? זה כדור, זה גול של חסן. הכדור של מנור חסן ב5 מול 4. מקבל את הכדור עכשיו אורי אוזן, מנסה לכבוש וגם עושה את זה. שער קל מאוד לאורי אוזן, וסכנין פשוט שבורה ונכנעת ללא תנאי. אורי אוזן שלא מרבה לעלות להתקפה במשחק היום, מגיע עכשיו לעמדה חופשית לגמרי ב5-4, אין שמירה על האגף הימני. אוזן לפינה הרחוקה, מאיר כהן חסר אונים. השאלה אם זאת תהיה תבוסה קשה יותר מ3-0. זה יהיה, וזהו בוקסנבוים השני שלו ב4-0. זו התוצאה עכשיו, ועכשיו זאת תבוסה קשה. גם 3-0, גם 1-0 הוציא בבית, זה תבוסה קשה במצב שסכנין נמצאת, כך שזה כבר לא משנה 2-0, 3-0, 4-0, ואמרתי לך אחרי 1-0 שבקיעו את השער השני שפה יהיו יותר שערים. זה ממה, זה גם בפולניה יש אוכל טוב פה. לא, אבל האיש חי פה. איזה גול יפה, פיטו, שער מצוין של פיטו. הפעם סוף סוף הוא מוצא את המסגרת. שער מספר 4 לאדריאן פיטו הרומני, שהוא השחקן היחיד ששיחק קצת כדורגל היום בקבוצה של סכנין, מכין לעצמו את המצב הזה ויורה מצוין. היחידי שדומה לשחקן בסכנין, היחידי שדומה לשחקן היום בסכנין.